טוב, שלום לכולם ערב טוב, ננסה להיעדרות בשבוע שעבר ואנחנו ממשיכים בענייני ההבדלה אם תראו את כותרת המשנה כאן אז בחרתי בפיוט שנהוג בעיקר בידות תימן לנר ולבשמים נפשי מייחלה כי גם אני ייחלתי אצליח לדחוס לתוך שיעור אחד גם את הנר וגם את הבשמים החלטתי לא לעשות את זה, כלומר בדיעבד השארתי כבר את הכותרת במקומה אנחנו נדבר הערב על הנר, הערב על הבשמים ובשבוע הבא על הנר כסדרה של ההבדלה אחרי שדיברנו על ברכת בורא פרי הגפן אז אני רוצה שנקדיש שיעור נפרד לכל אחד מהם, לא ממהרים, לא דחוף, ולכן אני חושב שכל אחד, אחת מן הברכות היא אכן קובעת ברכה לעצמה. ובכן, חלק מסדר ההבדלה שתיקנו חכמים כולל גם את ברכת הבשמים, ונדון בהלכה הזאת במקורה, במשמעותה ובפרטיה. אז יסוד הדין מזכיר לנו נשכחות, גמרא שכבר דיברנו בה בהרחבה ממש בשיעור הפתיחה של סדרת השיעורים הזו, הגמרא במסכת ביצה בדף ט"ז שקובעת שאחד הדברים שמייחדים את השבת היא כמובן הנשמה היתרה והגמרא שמה אומרת כי אות היא שנאמר ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם והאות המיוחד שיש בשבת זה שיש בה נשמה יתרה וזה ממש דבר שהגמרא אומרת ומות העולם לא מצליחים לתפוס נאמר רבי שמעון בן לקיש נשמה יתרה נותן הקדוש ברוך הוא באדם ערב שבת ובמצעי שבת נוטלין אותה הימנו שנאמר שבת ויהי נפש כיוון ששבת, וי אבדה נפש. אז כמו שהזכרתי, בשיעור הפתיחה דיברנו על כמה וכמה הלכות שמשתלשלות מן התפיסה הזאת, שמשתלשלות מן הרעיון הזה שנקרא נשמה יתרה. אז אנחנו דיברנו על כמה פרטי הלכה, אבל ברור שהראשון והמרכזי שביניהם הוא התקנה הזאת של ברכת הרע. אז אומרים תוספות ממסכת ביצה, לא על הסוגיה שם, אלא בהקשר אחר. והתוספות שואלים על מנהג שהיה רווח וכך גם אנחנו נוהגים שכאשר חל יום טוב במוצאי שבת אז עושים הבדלה שהיא גם קידוש אבל לא מברכים ברכת בורא מיני בשמים שואלים התוספות מדוע? למה כאשר יום טוב חל במוצאי שבת לא מברכים בורא מיני בשמים? ואומרים תוספות אם תאמר למה נמנעו כשחל יום טוב במוצאי שבת מלהריח בשמים? תשובה ראשונה, שהתוצאות מציעים אבל דוחים, ואין שייך לפירוש אי טעמה משום אש הגהנום שמתחיל לשרוף ולהסריח ולכך מברכין בכל מוצאי שבת דה דעלמא וכשחל יום טוב במוצאי שבת אז אין האש מתחיל לשרוף ולכך לא מברכין דהא גם ביום טוב הוא שובט. אז אפשרות אחת, דברים שהם ודאי למעלה למעלה מהשגתנו על מה בדיוק קורה בגהנום גם החבר'ה של הגהנום צריכים יום חופשי בשבוע אבל האם הם עובדים ביום טוב או לא עובדים ביום טוב? אומרים תוספות זה לא יכול להיות הביאור כי אם באמת אש הגהנום אינה שורפת ביום טוב אז בכל מוצאי יום טוב צריך לברך על הבשמים ואנחנו לא מברכים על הבשמים במוצאי יום טוב וגם אין לפרש אומרים תוספות דהדה מברכינן על הבשמים במוצאי שבת משום נפש יתרה שאבד ומרח הבשמים ומיישב דעתו עליו וכשחל במוצאי שבת אז אינו מפסיד נפש יתרה דה טובית לנשמה יתרה גם ההסבר הזה לא נכון, מדוע? משום שאם ביום טוב הייתה נשמה יתרה אז שוב אותה קושייה היינו צריכים לברך על הבשמים גם גם במוצאי יום טוב ולא רק במוצאי שבת ולכן אומרים תוספות ההסבר שאמרנו הוא נכון כמו שמשמע מפשט הגמרא שתפקיד עוד פעם הגמרא לא מדברת על בשמים אבל הגמרא מדברת על הנשמה היתרה המסתלקת כן? ולכן אומרים תוספות ויש לומר דלעולם תמה דמברכין על הבשמים במוצאי שבת הווה משום נשמה יתרה וביום טוב ליכא נשמה יתרה ואם כן, אם באמת ביום טוב אין נשמה יתרה, אז למה לא מברכים לבשמים כשחל ביום טוב להיות במוצאי שבת, שזה כאמור כל הנושא של התוספות הזה? אבל דברים נוספות, כיוון די יש לו מאכלים חשובים וטובים, מיישב דעתו ממילא בלא ריח בסמים. ואם כן, תפקיד ברכת הריח זה אכן להשיב את הנפש, קצת להפיג את הצער הגדול שיש עם סילוקה של הנשמה יתרה ועם צאת השבת, זה אכן הטעם. וזו הסיבה שהם מברכים על הבשמים רק במוצאי שבת ולא במוצאי יום טוב כי המושג נשמה יתרה קיים בשבת אבל אם אמרנו וככל שיש לנו זמן במהלך זמן חולף אז נדבר עוד קצת על עונג שבת אבל אם המטרה של שבת היא להתענג בתענוגים אזי מה שמשיב את הנשמה היתרה הוא משהו שיש בו תענוג הוא משהו שיש בו הנאה גשמית שזה או הערכת הבשמים המוצא יום טוב, היות שאנחנו עושים הבדלה שהיא בעצם גם קידוש שמכניס אותנו לתוך סעודת השב... ערב החג החגיגית, אזי אין צורך בבשמים, די באותם מאכלים חשובים של יום טוב. אבל השורה התחתונה היא שאכן ברכת הבשמים במוצאי שבת באה כדי להשיב את הנפש, באה כדי להמתיק קצת את הפרידה הזו מן הנשמה היתרה. בלי כל התסבוכת הזאת שבתוספות על יום טוב שחל במוצאי שבת גם הרמב״ם ברור שראה את הגמרא הזאת במוקד העניין של ברכת הבשמים ועל כן פוסק הרמב״ם בפשטות ולמה מברכים על הבשמים במוצאי שבת מפני שהנפש דואבת ליציאת שבת, מסמכין אותה ומיישבין אותה בריח טוב ואם כן הנימוק הזה אף על פי שהוא נימוק קצת אה, רוחני מטאפיזי הרמב״ם פוסק אותו כלשונו שכל עניין ברכת הבשמים לא באה אלא כדי לשמח את הנפש, את הנפש הדואבת כאשר יוצאים, כאשר הש... נפרדים מן השבת. המהות הזאת של הברכה, שכל מטרתה היא כאמור ההנאה הזאת, שבאה קצת להמתיק את צאת השבת, באה לידי ביטוי בכמה נקודות הלכתיות. ראשית, דיברנו על יום טוב שחל במוצאי שבת, לעתים תשע באב חל במוצאי שבת. וזה קורה או כשתשע באב באמת חל ביום ראשון, או כשתשע באב חל בשבת ונדחה ליום ראשון. אבל ככה או ככה במצב כזה באמת <אח> מברכים ברכת בורא מאורי האש, עליה נדבר שבוע הבא, אבל ברכת בורא מני בשמים אין מברכים. כך מפורש בשולחן ערוך שכאשר במוצאי שבת יש תשעה באב לא מברכים על הבשמים. הוא מסביר המגן אברהם ואומר אף על גב דמותר להריח ביום התענית. הרי אין איסור להריח בשמים ביום תענית. יש כאלה שביום כיפור להבדיל ממש אה, מקפידים על זה, להשלים למאה הברכות ולהריח בשמים וכולי ואפילו טעימה בתשעה באב יש כאלה שמתירים ומכל מקום אומר המגן אברהם כיוון דה בסמין באים במוצאי שבת לתענוג להשיב נפש יתרה אין נכון לעשות כן בתשעה באב כלומר שוב היות שכל מהות הברכה היא ההנאה כמעט הייתי אומר השמחה הזאת שיש מבשמים בתשעה באב במוצא או בליל תשעה באב אנחנו לא רוצים לייצר תחושה כזאת ואם כן שוב היות שכל המהות של הברכה זו ההנאה ממילא היא אינה שייכת כאשר תשעה באב חל במוצאי שבת. ביטוי נוסף אולי קצת תיאורטי יותר אבל אני חושב שממש מדגיש את העניין הזה עצמו מצאתי כאן בתשובה של הרב שטרנבוך בתשובות והנהגות שכותב את הדברים הבאים והאמת שאני חושש בברכת הריח במוצאי שבת שנוהגים לברך בהבדלה אם אריח רק למצווה ולא להנאה שאינו נהנה מריח הבשמים הנאה גמורה ואם ככה באמת אינו ראוי לברך וזה קורה לפעמים שיש משפחה שיש להם את הבשמים שעלי, שאותם הם מריחים במוצאי שבת ומישהו ואומר ממש אין לזה ריח טוב זה, זה לא נעים אבל טוב אז אתה מברך בורא מיני בשמים כי זאת המצווה אומר הרב שטרנבוך מה פתאום מה פתאום הרי אם זה בשמים שאתה באמת לא נהנה מהם אם הריח הזה איננו ערב בעיניך וכידוע על טעם וריח אין להתווכח כאילו זה נעים לאחד וזה לא נעים לאחר אז הוא אומר אין שום משמעות לברכה יכול מאן דהוא לא מה, מה זאת אומרת? נניח הביאו לך יין שאתה מאוד לא אוהב הוא כשר לקידוש או לא כשר לקידוש? מברכים עליו בורא פרי הגפן או לא מברכים? ברור שמברכים, אני לא אוהב את היין הזה, בסדר, אז אתה לא אוהב את היין הזה אז זה, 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 זה תעשה עליו קידוש בכל זאת, זה מה יש אבל אומר הרב שטרנבוך, לא לא לא, אבל בברכת הבשמים זה לא כך כי כל המהות של הברכה היא ההנאה לא המצווה ואם זה בשמים שאינם ערבים עליך, אם זה בשמים שבעצם לא משיבים את נפשך, אז, אז אין שום משמעות לברכה הזאת. וכשאין לו הנאה גמורה, ראוי לחוש שלא לברך. הוא מספר, וידוע לי מכמה גדולים שלא נהגו להריח בהבדלה. למיטב ידיעתי אחד מראשי הישיבה כאן לא, לא מברך על הבשמים בהבדלה. כלומר, יש כאלה שבאמת חששו מן העניין הזה. הם פירשו על זה כל מיני טעמים. כל אחד מסיבותיו שלו למה הוא לא מברך על בשמים. ולדברינו יש להוסיף אותם, כיוון שעיקרו במוצאי שבת קודש רק הידור בעלמא, ואין צריך לחזר אחריו, נדבר על זה מיד, שעיקרה להשיב הנפש שמצטערת מיציאת השבת ומנשמה יתרה שהולכת, והיינו כשמשיב נפש ולא כשאינו נהנה מהריח, ועיקרו אצלו רק לקיים המצווה, וחששו, אצלה, וחששו אצלם שאין להם מזה הנאה ולכן נמנעו מלברך. כלומר, אנשים שאמרו אני אף פעם לא עושה את זה, עכשיו באמת זו שאלה, זו שאלה אמיתית. לאשכנזים שבינינו, בסדר? לא לספרדים, אבל לאשכנזים שבינינו. יוצא לכם לברך בורא מיני בשמים מתישהו חוץ מהבדלה? אז אמרתי שעדות המזרח, ומריחים בשמים גם בליל שבת, יש כאלה בבית הכנסת ובעוד מקומות, אבל אשכנזים? איפה אשכנזים לברכים בורא מיני בשמים חוץ מהבדלה? ולכן באו אותם גדולים שמזכיר הרב שטרנבוך, והם גם בהבדלה נמנעו, כי הם אמרו, לא יודע, אני לא כך נהנה מזה, לא... עכשיו היית אומר, לא, אבל זאת תקנת חכמים. ברור, זאת תקנת רחמים, וצריך לברך בורא מיני בשמים בהבדלה, זה ברור. אבל הנקודה היא שבאמת כל המהות של הברכה הזאת היא אך ורק ההנאה, ולכן באמת אומר הפסקי תשובות שיש מאוד להשתדל ולהקפיד שיהיה בשמים רחם חזק ונודף וחוש הריח של האדם כתיקונו, כלומר שזו לא עוד ברכה. ההרכה הזאת באמת צריכה להיות של ריח טוב וחזק שאדם נהנה ממנו, כי זו כל המשמעות של הברכה. ואכן, היות שכל עניינה של הברכה הוא להריח ולהנות מן הריח, אם אילן נשאלת השאלה, אז אדם שאין לו חוש ריח, שאיבד את חוש הריח, כן, הלכה שתמיד, עוד פעם, היא הלכה בת מאות שנים, הטור דן בה כמו שנראה מיד, אבל כמובן בימי הקורונה הפכה להיות ממש ממש הלוך אלא מעייסא, שהרבה אנשים, גם הרבה אחרי שהחלימו מהמחלה, עדיין חוש הריח שלהם לא חזר למקומו, ונשאלה שאלה אם הם יכולים לברך ברכת בורא מיני בסמים בהבדלה ובדבר הזה נחלקו ראשונים. אומר הטור, הטור, כתב עוד הרב רבנו אפרים, מי שאינו מריח ומברך על בשמים, הווה ברכה לבטלה, ואף להוציא לא בני ביתו אינו יכול, ולא דמי לקידושה ועבדלתה וברכת נמוצי של מצווה שאין חובה, אבל זה אינו אלא מנהג בעלמא. כלומר, באמת כל ברכת הבשמים, כמו שהסברנו עד עכשיו, היא ההנאה הזאת, ההנאה מן הריח, ואם אדם לא מריח, אז על מה הוא יברך? אז היית אומר, לא, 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 למה הוא מברך? כי זה חלק מנוסח ההבדלה. זה חלק מתבנית ההבדלה כפי ולכן גם אם הוא לא מריח הוא מברך להוציא בני ביתו. אומר רבנו אפרים מה פתאום? מה פתאום? אין כאן נוסח הבדלה, אין כאן מטבע של הבדלה. יש כאן צורך אמיתי להשיב את הנפש העובדת במוצאי שבת ומי שלא מריח זה לא שייך לגביו. כך דעתו של רבנו אפרים. אומר עתור ולא נהירה שהרי פורס אדם פרוסה לבני ביתו אף על פי שאינו אוכל עמהם ואת עמאי חובה איכה. כלומר אדם באמת יכול לברך גם אם הוא עצמו לא אוכל וכן הורה לי אדוני אבי הראש סל. כלומר הראש ובנו הטור חולקים על רבנו אפרים. ולכאורה משמע שגם מי שאיננו מריח, לפחות אם עושה הבדלה לאחרים, צריך לברך בורא מיני בשמים. כמו שמצאנו גם בברכת הנהנים. אומר רבי יוסף, איפה מצאנו את זה בברכת הנהנים? איפה מצאנו שאדם שלא אוכל לחם יכול לברך המועצה לחם מן הארץ עבור מישהו אחר? לא מצאנו דבר כזה. אלא רק במקרה אחד, וזה בני ביתו קטנים. אם יש ילד קטן שלא יודע לברך, והאבא רוצה ללמד אותו לברך, אז האבא מברך המוציא לחם מן הארץ. אבל כשמדובר על גדול ובר חיובה, אני לא יכול לברך המוציא לחם מן הארץ למישהו אחר אם אני לא אוכל איתו. ולכן לכאורה, בית יוסף באמת נוטה לדברי רבנו אפרים. אבל, ממשיך מרן ואומר, ומכל מקום, אפשר לקיים הוראת הראש, כלומר דעת הראש והטור שחולקים על רבנו אפרים, דאף על גב דאינו חובה. ולכן כמו שהסביר רבנו אפרים זה לא חלק מנוסח הבדלה זה לא חלק מטופס הבדלה שחייבים לעשות כיוון שחכמים קבעו אותו מנהג הבלי מצווה ודמי לקידושה וברכת המוצי של מצווה כלומר רבי יוסף בכל זאת מראה פנים לסברת הראש והטור ואומר כן אחרי שחכמים קבעו שברכת בורא מיני מסמים היא חלק מן ההבדלה אז היא חלק מן ההבדלה וכאשר אתה עושה הבדלה אתה יכול לברך גם אם אינך מריח בכלל בהמשך מביא גם מספר אורחות חיים שאומר ואולי גם בן אדם שלא ממש מריח אבל אולי קצת נכנס, בסדר? שוב אני מדבר על מחלימי הקורונה אני ברור שהם לא מכיר את זה אישית אבל ממחלימי הקורונה שבאמת אמרו שחלקם קצת כן וקצת לא וחלק מריחים קצת או רק חלק מן הריחות וכולי ולכן אורחות חיים אומר אולי בכל זאת איזושהי הנאה יש מן הדבר ובאמת השולחן ערוך נוטה לפסוק כדעת הראש והתיאור אומר מרן מי שאינו מריח אינו מברך על הבשמים אלא אם כן נתכוון להוציא בני ביתו הקטנים שיגיעו לחינוך או להוציא מי שאינו יודע אז מי שגם לא מריח ועושה הבדלה רק לעצמו הוא באמת לא יברך אבל מי שעושה הבדלה לאחרים גם אם הוא עצמו לא מריח יברך פורע מיני מסמים כך פוסק השולחן ערוך כדעת הראש כדעת הטור הרדבז חולק בתוקף על הפסק הזה של השולחן ערוך כמובן הרדבז לפני השולחן ערוך אבל או פחות או יותר באותו הדור, אבל... הוא לא מצטט את השולחן ערוך, אבל הרדבז ממש לא מקבל את הגישה הזאת, ואומר שברור שמי שאין לו חוש ריח לא יכול לברך, והוא מדגיש בדיוק את אותה סברה שאמר הבית יוסף כדי להצדיק את הטור, את הראש. כלומר שאולי ברכת בורא מני בסמים ממש חלק מן ההבדלה, ולכן מבדילים על הכל. מה פתאום? אומר הרדבז, דברים פשוטים אני רואה, שאין בריח לא חובה ולא מצווה, ואין שם אלא ברכת הנהנים. בניגוד למה שאמר הבית יוסף. המשנה הברורה מתנסח בכוללניות ואומר כל האחרונים חולקים על השולחן ערוך. כלומר הפסק הזה שעל השולחן ערוך שמי שלא מריח יכול לברך ולהוציא אחרים אומר משנה ברורה כל האחרונים חלקו על הפסק הזה ונקטו כמו הרדב"ז. ולכן באמת מי שאין לו חוש ריח ולא מריח אז ודאי שלא יכול לברך לעצמו אבל אפילו לא יברך כדי להוציא אחרים. כך באמת פוסק המשנה ברורה וממשיך המשנה ברורה בהמשך דבריו ואומר אבל מה דינו של אדם שיש לו חוש ריח, הכל בריא ושלם, הכל בסדר, אבל הוא כבר שמע הבדלה. אז אם הוא יכול לברך או לא? כי לכאורה הוא לא מתכוון להריח עכשיו. תשובה, אומר המשנה ברורה, באמת יעשה הבדלה בשלמותה, כולל ברכת בורא מיני בשמים, אבל הוא חייב להריח בעצמו. כלומר, אין איסור ברכה לבטלה. אם לפני חצי שעה שמעתי הבדלה בבית הכנסת, יצאתי ידי חובה וגם הרחתי בשמים, אבל עכשיו אם אני רוצה להריח בשמים עוד הפעם, אז צריך לברך בורא מיני בשמים עוד הפעם. בזה אין בעיה, וציינתי כאן בהערה תשובה של הרב עובדיה שבאמת מדגיש שבמצב כזה הוא לא צריך, יש סברה לומר וזה מה שהרב עובדיה מתמודד עם זה שם, יש סברה לומר שבמצב כזה לא יברך בורא מיני בשמים באמצע ההבדלה כי זה הפסק, זה הפסק בין ברכת בורא פרי הגפן לבין ברכת המבדיל, אבל הרב עובדיה אומר שלא, סוף כל סוף אתה מברך כדי להוציא אחרים ואתה אומר בורא מיני בשמים כי זה כן חלק מטופס ההבדלה ואתה גם מריח את הבשמים אחרי שברכת ולכן לא צריך לשבש את הסדר ואפשר להבדיל כסדרו אף על פי שבמרכאות אתה כבר יצאת ידי חובה ומיד בסעיף הבא נדבר קצת על המושג הזה האם שייך מונח כזה של לצאת ידי חובה בברכת בורא מיני בשמים. אז שוב סוף דבר מי שאיבד את חוש הריח כמו, אני אומר שוב כמו שקרה בקורונה באמת לא יכול לברך ברכת בורא מיני בשמים בהבדלה וזה חוזר לסברה העקרונית שדיברנו בה מקודם שכל מהות הברכה הזאת היא ההנאה ממנה ומי שלא נהנה באמת לא שייך ש... יברך. מהם הבשמים המתאימים להבדלה? אז השאלה כאן היא לא שאלה בהלכות הבדלה, אלא שאלה בהלכות ברכת הריח. ובאמת באותה משנה במסכת ברכות בדף נ"א שמדברת על בשמים שמריחים בהבדלה, נאמר במשנה, אין מברכים לא על הנר ולא על הבשמים של נוכרים ולא על נר ובשמים של, של מתים, ולא על נר ובשמים של עבודה זרה. והרמב״ם כמו שהדגשתי לא מביא את זה בהלכות שבת, אלא מביא את זה בהלכות ברכות, ואומר הרמב״ם שיש שלושה סוגים של ריחות שלא מברכים עליהם, ואלו ואל, הן, אני מקריא ברמב״ם כאן במקור 14, ריח טוב שאסור להריח בו, וריח טוב שעשוי להעביר ריח רע, וריח טוב שלא נעשה להריח בעצמו של ריח זה. אז לא אקריא את זה בלשונו של הרמב״ם, אבל ריח טוב שאסור להריח בו זה עבודה זרה, ערווה Eh, בסמים שנועדו, בסמים של אישה, שאדם לא אמור להריח בהם וכולי, זה דברים שאסור להריח בהם ולכן על זה לא מברכים. ריח טוב שעשוי להביא ריח רע זה מובן, זה ריח רע ששמים בשירותים ובמקומות אחרים שכל תפקידו זה רק לסלק ריח רע וריח טוב שלא נעשה להריח בעצמו של ריח זה. כלומר דבר שהוא לא עומד להריח אלא משתמשים בו כדי לתת ריח בדברים אחרים אנחנו רואים את זה מהרבה סוגיות בתלמוד, שזה היה מאוד מקובל בזמנם, שהיו שמים ריח טוב בבגדים וכדומה, אז זה היה משהו שלא לא מיועד להערכה בפני עצמו, אלא רק שמים אותו כדי שייתן ריח טוב בדברים אחרים. אז כאמור ההלכות הללו הן הלכות בהלכות ברכות, לא, הלכ לא הלכות בהלכות הבדלה, אלה סוגים של בשמים שלא לא מברכים עליהם, אבל כמובן הדבר בא לידי ביטוי גם בהלכות הבדלה, רשת הדיזיין, בסימן רצ"ז, בסימן שלנו של ברכת בורא מיני בשמים, אז אומר השולחן ערוך, אין מברכים על בשמים של בית הכיסא ולא על של מתים. אבל הרמ"א מוסיף הערה מעניינת שהאחרונים מאוד התחבטו בה, כותב הרמ"א הגהה, ואם ברך על בשמים אלו לא יצא, וצריך לחזור ולברך על אחרים. מה קשה באמת בפסק הרמ"א? מה, מה שהריח יצא, או לא יצא? נניח בשמים של עבודה זרה, אז יש להם ריח מקסים, אבל לא מברכים על זה כי זה ריח של איסור. נו אז נניח שאדם בורח בורא מיני בשמים והריח אותם. ما, מה שייך פה יצא או לא יצא ידי חובה. הרי וי עבד הנפש, הוא בא להשיב את הנפש. נו, אז הוא הריח ריח טוב, הוא נהנה. זה אסור, אבל הוא נהנה. אז מה שייך לומר לא יצא ידי חובה וצריך לברך עוד הפעם. אז כמו שאמרתי, כל האחרונים מקשים את הקושייה הזאת על הרימה. אז הת"ז מתרץ בפשטות, שבאמת, לא, זה לא מה שהרימה מתכוון, אין כאן עניין שלא יצא ידי חובה. אלא מה שהרימה מתכוון לומר, כמו שהזכרנו מקודם, שברכת בורא בני בס... ב... בשמים, אפשר לברך כמה פעמים שרוצים. אם לכל אורך מוצאי שבת כל שעתיים אתה מריח בסמים, אז אתה צריך לברך כל שעתיים, אין בעיה. ממש, מה שרימה מתכוון לומר זה שהיות שכבר הרחת בסמים של איסור, שלכתחילה חכמים אמרו לא לברך עליהם, אז מיות טוב, אל תקריא רע, תיקח בסמים כשרים וישרים ותברך עליהם עוד פעם. אין פה ברכה לבטלה. אבל לא שייך מושג של לצאת ידי חובה. כך מסביר אתה. אבל האליה רבה מסביר אחרת. אומר אליה רבה הקשה עתה זה כיוון דעיקר הטעם של ברכת צמא משום צער הנפש וכאן אין צער נפש דמכל מקום היה נהנה מן הריח אף על פי שהוא איסור ונדחק לתרץ. ולי נראה אומר האליה רבה דדמי למה שכתב אסמה בסימן ר"ד בחושן משפט כמובן במוכר דבר איסור והאכלו דמחזיר לו דמיו משום שאין אכילתו הנאה אלא אדרבה צערו לו. וזה פסק מאוד ידוע של אסמה ואחרי זה יש שם נתיבות חשוב שמדבר על זה זה לא הנושא שלנו עכשיו על כל פנים, באמת, הוא אומר מריח של איסור, כביכול אין הנאה. ממש לא נהנית. אבל אז שואל העלייה רבה את השאלה הגדולה, וזה תמיה לי, אז מה ישנה משופר ולולב? שאומרים עליהם בכל מקום שמצוות לאו ליהנות ניתנו. אומר העלייה רבה, ולעניות דעתי לא קשה מידי, דשם טעמה דמצוות לאו ליהנות ניתנו כדלקמן, אבל החא טעם המצווה משום הנאה. טעם המצווה משום הנאה וזה מתחבר בדיוק לכל מה שאמרנו מקודם שהברכה הזאת היא לא חלק, אין מצוות בורא מיני בסמים ומוצאי שבת אלא יש עניין באמת להריח ולהנות מן הריח ולכן זה לא דומה לשופר או לולב שאומרים עליהם מצוות לאו להנות ניתנו אלא אם כן יש בעיות אחרות של כתותי מיכתא צ'יורא וכולי גם זה לא הנושא שלנו עכשיו אבל הנקודה היא שבאמת ברכת הבסמים לא נתפסת כמצווה וזה בדיוק מה שהרדבז טעה נגד השולחן ערוך. אתה לא יכול להוציא בזה ידי חובה מישהו אחר, כי אין כאן מצווה. כל המהות של העניין זה שאתה תריח ותהנה מן הריח בעצמך, ודווקא על דבר כזה מברכים. שני המקורות האחרונים כאן מדברים על עוד סוג אחד של בושם שיש עליו ספק. וזה ספק שהשולחן ערוך מזכיר לגבי שמן שיש בו ריח טוב. לכאורה אין הרבה מה להתלבט, הרי שמן שיש בו ריח טוב צריך לברך עליו. הכוונה לשמן שהכניסו לתוכו בשמים שנותנים ריח טוב, אבל הוציאו אותם החוצה. כלומר הוציאו את עיקר הבשמים מתוך השמן, ועכשיו נשאר רק שמן עם ריח טוב, ובדבר הזה באמת נחלקו ראשונים האם מברכים עליו בורא מיני בשמים או לא, והשולחן ערוך פוסק כיוון שספק הוא נכון להיזהר מלהריח. כלומר שעדיף לא להריח דבר כזה, שמן כזה, שכרגע אין בו את עיקרי הדברים שנותנים ריח טוב, כי זה ספק. ואם אתה מריח, אז אתה לא יכול לברך, כי יש ספק, ולכן עדיף לא להריח בו, וממילא גם בהבדלה הוא עדין. אבל יש הרבה אנשים שיש להם כל מיני בקבוקים כאלה של ריחות <coughs> טובים להבדלה, אבל בדרך כלל הדבר שנותן ריח נמצא בפנים. כלומר, יש בפנים, לא יודע, את... ריח לימון, או לא, לא יודע כל אחד מה שיש לו, אבל בתוך אותו נוזל שיש בו ריח טוב, יש גם את העיקר. שהוא זה שנותן בו את הריח, ולכן על זה אפשר לברך. אבל כאשר מדובר על שמן שבאמת הוציאו ממנו את הדבר שנתן בו ריח, ונשאר רק השמן ממנו הריח הטוב, אז זה באמת לא מתאים להבדלה, כי יש ספק האם על דבר כזה מברכים בורא מיני בשמים. עם שלומי זלמן, כמו שמובא כאן בשמירת שבת כהל חתן, נטה לומר לא שגם בבשמים סינתטיים למיניהם, גם כן אי אפשר לברך עליהם, כי זה נכנס באותו ספק, ולכן גם זה איננו מתאים להבדלה. הנקודה הבאה. יש מחלוקת בין ספרדים לאשכנזים, וזה רק ידיעות נכבדות, צריך להכיר מהי הברכה שמברכים שכן בהלכות ברכת הריח אנחנו יודעים שבדיוק כמו ברכות האכילה, תכף נדבר על ההשוואה הזאת לברכות האכילה אבל בדיוק כמו, בר... כמו ברכות האכילה שכל מאכל יש לו את ברכתו המיוחדת לו ככה בבשמים לכל בושם, לכל דבר שיש בו ריח טוב יש לו ברכה המיוחדת לו עצי בשמים, עשבי בשמים וכולי אבל המגן אברהם וכל האחרונים מביאים שמינה קהילות אשכנז היה שבהבדלה מברכים בורא מיני בשמים, היות שאנשים בדרך כלל לא בקיאים בדיוק, זה עשבי בשמים וזה עצי בשמים ויש בכלל ברכה אולי על פירות הנותן ריח טוב בפירות, כדי לצאת מכל ספק, פשוט אומרים תמיד בורא מיני בשמים, כך מנהג כל קהילות אשכנז ועדות המזרח לא נהגו בזה, עדות המזרח באמת גם בהבדלה מבדילים, מברכים על כל דבר את הברכה המיוחדת לו, אם זה ארצי בשמים, מסבי בשמים, יש דברים שבאמת הברכה שמתאימה להם היא בורא מיני בשמים, המשנה ברורה אומר שעדיף לכתחילה באמת להשתמש בזה ומכאן המנהג שהיה מאוד רווח בקהילות האשכנזים לעשות הבדלה על ציפורן ועל ציפורן באמת מברכים בורא מיני בשמים אבל כמובן זה לא חיוב, ומי שיש לו הדסים ליד הבית, או דבר אחר שנותן ריח טוב, אדרבה, יכול לעשות על זה הבדלה, אלא שאם הוא אשכנזי הוא יאמר בורא מיני בשמים, ואם הוא ספרדי אז הוא יאמר בורא עצי בשמים או עשבי בשמים, אז רק להכיר את חילוקי המנהגים הללו. לשון מעניינת מצאנו במאיר, כתוב בגמרא שם במסכת ברכות, וזה קשור גם לסוגיה של הערב וגם לסוגיה של שבוע הבא, אמר רב יהודה אמר רב, אין מחזרין על האור כדרך שמחזרים על המצוות. כלומר, אכן יש חיוב לברך ברכת בורא מורא האש במסגרת ההבדלה, כמו שאמרתי נדבר על זה שבוע, שבוע הבא על אופייה ועניינה של הברכה הזו, אבל זה לא חיוב גמור ולכן אין מחזרים. אם דיברנו בשיעורים הקודמים על מי שאין לו יין, שממש לא יכול לעשות הבדלה ונשאר לצום עד יום ראשון, אז בברכת הנר זה לא כך, לא צריך לחזר על הנר, ומי שאין לו נר אז יעשה הבדלה גם בלי נר, כך מפורש בגמרא. אומר הראש שם בשמו של הרייבן אם כך נאמר בגמרא על הנר, כל וחומר על הבשמים. כי ברכת הבשמים היא כנראה עוד פחות מהותית מברכת הנר. טוב, שוב, אני לא רוצה להרחיב עכשיו בענייני ברכת הנר, כי זה הנושא לשבוע הבא, אבל הרייבד הבין שזה כל וחומר. שאם על הנר לא צריך לחזור במוצאי שבת, כל וחומר שמי שאין לו בשמים, אז שיעשה הבדלה בלי בשמים, ואם מזדמן לו אחר כך בהמשך הערב משהו עם ריח טוב, יוכל להשלים את ברכת בורא מיני בשמים. כך מביא הראש בשם הרייבד, וכך נפסק להלכה. השולחן ערוך. כמו שאמרתי, יש לשון מעניינת במאירי. המאירי מביא גם הוא את הקביעה הזאת של גדולי המפרשים שזה בגדר קל וחומר, שאם אין חובה לחזר אחר הנר אז קל וחומר שאין חובה לחזר אחר הבשמים. אבל מסיים המאירי ואומר ומכל מקום נראה שעל הבשמים מחזרין שלכבוד שבת הותקנו להודאת נשמה יתירה אז אכן כך כמו שראינו מתחילת הערב שכל ברכת בורא מיני בשמים רק בגלל נשמה יתרה אבל מוסיף המאיר ואומר שיש כאן גם אלמנט של כבוד שבת ולכן יש כאלה שאמרו אדרבה דווקא על הבשמים צריך לחזר יותר מאשר על הנר כי בעצם העובדה שאתה מברך על הבשמים במוצאי שבת בעצם העובדה הזאת אתה משיב את הנשמה בעצם העובדה הזאת אתה משיב את הנשמה היתרה אבל אתה מדגיש שהייתה נשמה יתרה בשבת וזה כבוד שבת להראות שהיום הזה איננו כששת ימי המעשה שהיום הזה אכן יש בו נשמה יתרה שאותה אנחנו מבקשים להשיב עם צאת השבת ואם כן ברכת הבשמים קשורה גם לעניין כבוד שבת זהו היסוד שלמדנו מדבריו של המעיר כמו שאמרתי מלכתחילה עלה במחשבה להצליח לדחוס לתוך שיעור אחד גם בסמים וגם הבדלה אז הבנתי שזה גם בשמים וגם נר הבנתי שזה לא ילך ולכן את מה שיש לי לומר על ברכת בורא מיני סמים במוצאי שבת סיימתי, אבל נשאר לנו רבע שעה ולכן אני רוצה לנצל אותה כמו שאתם רואים כאן בדף, לדבר על עוד שני עניינים להרחבת היריעה. העניין הראשון קשור לעצם הייחודיות שיש בברכת הריח מצד עצמה, שכן עניין הנשמה בברכת הריח לא מתחיל בסוגיה שלנו, בכך שמברכים במוצאי שבת כדי להשיב את הנשמה היתרה, אלא במקור הסוגיה במסכת ברכות שמלמדת את עצם ברכת הריח, שכן כך למדנו בברכות בדף נ"ג, אמר אבזוטרא ברטוביה אמריו, מניין שמברכים על הריח, שנאמר כל הנשמה תהלל יה, איזהו דבר שהנשמה נהנית ממנו, ואין הגוף נהנה ממנו, הוו אומר זה הריח. ואם כן מפורש כאן בגמרא שיש איזשהו קשר עמוק בין הריח לבין הנשמה. הנשמה היא זו שנהנית מן הריח, ולכן באמת צריך לברך בורא מיני בשמים או את הברכה המתאימה כאשר מריחים ריח טוב. האם זה אומר משהו על ברכת הריח שהנשמה נהנית ממנו? אז ברמב״ם משמע מאוד שלא, שבעצם ברכת הריח היא ככל ברכות הנהנים. גם מיד בתחילת הלכות ברכות בפרק א' הלכה ב' וגם בפרק ט' הלכה א', כותב הרמב״ם בפירוש שהחובה לברך קודם שמריחים ריח טוב היא בדיוק כמו החובה לברך כשאוכלים מאכל טוב. ברכת נהנין לכל דבר ועניין. אני קורא בפרק א' הלכה ב' וכן אם אריח ריח טוב מברך ואחר כך ייהנה ממנו. כל הנהנה בלא ברכה מעל. כלומר הרמב״ם מבין שעניין ברכת הריח בדיוק כמו ברכת הנהנה. וכך גם בפרק ט'. ביטוי עוד יותר קיצוני לזה אנחנו מוצאים בתוספות מאוד מחודש שם בסוגיה בברכות בדף מ"ג אומרים תוספות ומי שהולך בבית שיש שם בסמים ויש המיני בשמים שמריח בהן הוא מספקה לה זה מין עץ או מין אדמה כלומר הוא לא יודע זה עצי בשמים, עשבי בשמים אז מקודם אמרנו מה הפתרון לצאת מכל ספק, מה הוא צריך לברך? מורה מיני בשמים, זה כולל הכל אבל מה אומרים תוספות? מה הם מציעים לו לעשות? יש מפרשים שמברך שהכל נהיה בדברו שהכל פותר את הכל? <laughs> ברור שהכל פותר את הכל ב... בברכות האכילה אנחנו לא אומרים תוספות, היינו הך. ברכת הריח זה חלק מברכות האכילה, כמו שמשמע ברמב״ם, זה אותו עניין. ולכן לפי הדעה הזו בתוספות, אפשר לברך שהכל על ריח טוב. אז כאמור, התפיסה הזאת של הרמב״ם, ועוד יותר בדעה הזאת בתוספות, שבאמת ברכת הריח היא בדיוק כמו כל ברכות הנהנים האחרות. אבל הרדב"ז בתשובה, מקשה קושייה, שאחרי זה האחרונים מפתחים הרבה יותר, ואומר הרדב"ז, רגע, לא הבנתי, מה פתאום מברכים על הריח? ואם תאמר... כיוון דקיימלן בכמה מקומות בש"ס, בפסחים ובעוד סוגיות, כל ריח ומראה אין בהם מעילה. כלומר ההנאה מדבר שאני רואה, כמו גם מדבר שאני מריח, אין בו איסור מעילה. מדוע? משום שזה משהו לא ממשי. זה דבר שאין בו ממש. כשאני אוכל אני לוקח את החפץ והוא נכנס לתוך הגוף שלי. ריח הוא משהו יותר ארטילאי, הוא משהו יותר מופשט, הוא משהו פחות מוחשי. ולכן אין בו מעילה. אומר הרדבז אם אין בו מעילה אז באמת למה מברכים? הוא מתרץ ואף על גב דלית בהומשה שאני קורא רק את השורה האחרונה מכל מקום הניה אית יתבעו ועל הנייתן מברכים. כלומר אומר הרדבז מה הקשר בין הלכות מעילה לבין ברכות הנהנים? זה לא אותו דבר, זו לא אותה אמת מידה. לעניין מעילה צריך כנראה איזשהו חיסרון, צריך מעשה יותר אקטיבי אבל לעניין הנאה סוף כל סוף נהנת נהנת מן הרעך הטוב וזה מה שהגמרא אומרת, שהנשמה נהנית מן הריח ולכן מברכים. כלומר הרדב"ז מעלה את השאלה הזאת של כל ומראה וריח שאין בהם משום מעילה, אבל מיישב זה לא קשור לענייננו, זה לא קשור לברכת הריח. ברור שמברכים. הנודע ביהודה בספרו, בספר הצלח בספרו על השס, שם באותה הסוגיה, מקשה את אותה הקושייה של הרדב"ז על עניין כל ומראה וריח, והוא אומר, זה בעצם מסביר את הגמרא, שכן אם צודק הרמב״ם, אם צודקים התוספות, שברכת הריח היא בעצם ברכת הנהנים, אז למה הגמרא צריכה לשאול מניין שמברכים על הריח, ולענות כל הנשמת האליליה? הרי כמו שצריך לברך ברכות הנהנים, כי אסור לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה, כמו הסוגיה בתחילת פרק כיצד מברכים בברכות, אז למה צריך מקור? למה הגמרא שואלת את זה בנפרד ומציעה מקור אחר? אומר הצלח בגלל הרדבז. בגלל העניין הזה של כל ומראה וריח שאין בהם משום מעילה ולכן הייתי יכול לחשוב שבאמת לא מברכים על ריח. כמה שמלן הגמרא שכן היה מקום לומר כיוון שאפילו בקודשי שמיים ממש אין בהם מעילה מן התורה רק איסורא דרבנן אז אולי לא תקנו ברכה על זה. כמה שמלן אסמכת המקרא דכל הנשמה שגם בזה תקנו ברכה. ובהגהות על הצלח שם נאמר בספר ציונים לתורה לרבי יוסף אנגל כלל זין למד מדברי רבנו שברכת הריח אינו ברכות הנהנין, אלא ברכת שבח והודאה. עכשיו, לא חייבים להבין ככה בצלח, בטח שלא צריך להבין ככה ברדבז, אבל בכל זאת התפיסה מאוד מעניינת. הרי באמת, קול ומראה וריח אין בהם משום מעילה, אז על מראה אנחנו כן מברכים לפעמים? על קול אנחנו מברכים לפעמים? כן. אבל לא מברכים עליהם ברכות הנהנים, אלא מברכים עליהם. ברכות הראייה, ברור שכל ברכות הראייה הן כולן ברכות, הן ברכות שבח, הן לא ברכות הנהנים, הרואה את הים הגדול, הרואה ברקים ורעמים, הרואה ברקים, הרואה הרים, וכולי וכולי. מברך, אבל מברך ברכת שבח, לא מברך ברכת הנהנים. ורבי יוסף אנגל רצה לומר שזה בעצם מה שיוצא מן הצלח, שככה הצלח לומד את הגמרא, אומר לא שייך להגיד ברכת הנהנים, כי כל אום הרי ורח אין בהם משום מעילה. ואף על פי כן יש מקור מיוחד שמלמד שצריך לברך. אז אם צריך לברך כנראה זו ברכת שבע. וזה בהחלט פלפול נחמד. הרב סולובייצ'יק בשיעורים שלו שם בברכות, באמת משתעשע גם הוא ברעיון הזה, שאולי בעצם כל ברכת הריח אינה אלא ברכת השבח ולא ברכת הנהנים, אבל הוא דוחה את זה מכוח הרמב״ם. כי ברמב״ם אי אפשר להבין ככה, הרמב״ם מציב את ברכת הריח כחלק בלתי נפרד מברכות הנהנים. ולכן מסיים הרב סולובייצ'יק את אותו קטע ואומר ולפי זה יש להעיר אז באמת קשה קושיית הצלח מדוע צריכים ילפות המיוחדת מקרא דכל הנשמת העליליה וכולי ונראה דהווה אמינא שהאיסור ליהנות מהעולם הזה בלא ברכה הוא רק בהנאת הגוף כאכילה ושתייה כמשמע קרא שאף על הנאת הנשמה צריך לברך כלומר הגמרא לא באה לומר שזו הנאה אחרת סליחה הגמרא לא באה לומר שזו לא הנאה ולכן זו ברכת שבע לא, זו ברכת נהנין, אבל זו ברכת נהנין שהיא מסוג שונה. זו הנעת נשמה ולא הנעת הגוף, ולכן צריך מקור נפרד של כל הנשמה תהלליה. אז זה לגבי האופי המיוחד של ברכת הריח. צידו השני של המטבע בא לידי ביטוי בגמרא במסכת נידה בדף, בדף נ"א, ושם נאמר כל הטעון ברכה לאחריו טעון ברכה לפניו, ויש הטעון ברכה לפניו ואין טעון ברכה לאחריו להטוי אימי, להטוי ריחני. כלומר אין לנו בברכות הנהנים משהו שמברכים עליו ברכה ראשונה, אבל לא צריך לברך עליו ברכה אחרונה. תמיד כשמברכים ברכה ראשונה צריך לברך על ברכה אחרונה, חוץ מ... ריח. על ריח אכן מברכים ברכת הנהנים לפניו, אבל לא מברכים לאחריו. מדוע? מה באמת ההבדל בין ריח, הרי אם אמרת מפורש ברמב״ם שברכת הנהנים על ריח היא בדיוק כמו שאר ברכות הנהנים, אז למה אין על ריח ברכה אחרונה? אומר רש"י שם בנידה מברכים עליהם בורא עצי בסמים ואין תנו ברכה לאחריו, דהנאה דה מועטת היא. כלומר נכון, הגמרא בברכות אכן מחדשת שיש הנאת נשמה בריח, אבל ההנאה הזו היא הנאה מועטת. המגן אברהם מצטט את דבריו של רש"י, ומצטט גם פירוש אחר בשם הכל בו, שאומר, דכשמפסיק הריח מחותמו כבר עברה, עברה הנאתו. עד מתי אפשר לברך ברכה אחרונה על אוכל? כל זמן ששבעים, כל זמן שלא ניתקל למזון, 72 דקות, כל התשובות נכונות. אבל בריח אומר הכל בו זה לא שייך. מתי חלפה, חלפה הנעת הריח? תכף ומייד. ולכן לא שייכת ברכה אחרונה. אם תרצו בניסוח אחר, שיעור עיקול של ריח הוא מיידי. ואוטומטית חלף לך שיעור עיקול, ולכן אתה לא יכול לברך ברכה אחרונה, כך מציע הכל. כשלמדנו את הסוגיה הזאת אצל מורנו הרב ליכטנשטיין, זכרו לברכה, אז באמת הרב הסביר קצת אחרת, הוא אמר שאולי הברכה האחרונה קשורה עוד פעם ליסודות של ברכות הנהנים שאסור לאדם שיהנה מן העולם הזה בלא ברכה והדבר הזה קשור לחיסרון העולם. כלומר ברגע שאתה אוכל משהו, כל דבר, אז אתה במרכאות מחסר אותו מן העולם, הוא נעלם מן העולם ולכן אתה צריך לברך גם ברכה אחרונה מה שמיוחד בריח זה שהוא לא נעלם, כשיש הדס עם ריח טוב, יכולים אלף איש להריח בו, ונשאר הריח בו, כמו שהיה, ריחו לא נמר. הציע הרב שאולי זה קשור לנקודה הזאת, כלומר ברכה ראשונה היא על עצם ההנאה, ברכה אחרונה היא על החיסרון מן העולם, ובריח יש הנאה, אבל אין חיסרון, כי אני לא בולע אותו, אלא אני מריח, אבל הריח נשאר בדיוק במקומו, גם זה בהחלט רעיון מעניין. והיות שידעתי שהחיור הזה יחול ממש ערב ערב ראש חודש אדר, אז רציתי לסיים בענייני דיומא, די בענייני חייב איניש לבסומי, שכן קשה שלא לשים לב להקבלה הזאת שבין לבסומי, בסמים, זה היינו הך. אבל בעצם עניין הבסמים ועניין הריח הטוב בוודאי תופס מקום חשוב מאוד גם בסיפור המגילה וגם במדרשי חזה אבל גם במשמעות העמוקה של פורים. כבר בתחילת אגדות מדרש מגילת אסתר בסוגיות במסכת מגילה למדנו בדף היומי לא מזמן אומרת הגמרא שמרדכי נקרא ראש לכל הבשמים שנאמר ואתה קח לך בשמים ראש מורדרו ותחת הסרפד יעלה הדס זו אסתר וקשה שלא לשים לב שגם מרדכי וגם אסתר הדסה היא אסתר שניהם קשורים לבשמים שניהם קשורים למשהו שיש בו ריח טוב באמת השפת אמת בדרשותיו לפורים עומד על כך ואומר בסומה הם הרוחות מהבשמים שנתמלא העולם בעשרת הדיברות ומורי זקני כמובן החידוש יערים אמר שרמז בסמים מור דרור מתרגמינן דחי ומרדכי הוא הארת משה רבנו שורש התורה. וזה קשור לעובדה שהדור קיבלוה בימי אחשורוש המדרש הידוע של חז"ל שכאשר אה, ירדה השכינה על הר סיני וניתנו לוחות הברית נתמלה העולם כולו בסמים ואם הדור קיבלוה בימי אחשורוש אז יש קשר בין מרדכי לבין משה והכל קשור לאותו ריח תור. אבל לא משמעות הדבר. מה הנקודה? אז אני רוצה שנלמד יחד את דברי הבני ישכר לפורים. ונראה לי לרמוז עוד הרוצה שיתקיימו נכסיו איתה בהן אדר, דהנה ידוע מכתבי מרן האריזל בעניין ראשי חודשים שכל החודשים הם מבחינת אברי הראש ואדר הוא סוד החותם בשיעור קומת הראש. כלומר כל אחד מהחודשים קשור לאיזשהו איבר והאיבר של פורים הוא האף. יכולת הריח. והנה בחותם הוא חוש הריח ועל כן תראה ששני הגואלים אשר נעשה הנס באדר על ידם נקרא שמם בשם הבשמים מה שהזכרנו עכשיו גם הדסה וגם אסתר, ונאמר במרדכי ויזעק זעקה גדולה ולא כתוב מה הוא אמר אז אומר הבני סחר באמת לא משנה מה הוא אמר העיקר שהוא זעק מפני שהכל יפה לבשמים טוב זה נחמד אבל שוב מה, מה העניין? מה שורש הדבר? אומר הבני סחר והנה תראה כל החושים נזכרים אצל חטא אדם הראשון כי כולן השתמשו שם בחטאו ותרא האישה חוש הראייה ותיקח מפריו חוש המישוש ותאכל חוש הטעם וישמע אבל חוש הריח לא נזכר שם, והנה נראה מזה אשר חוש הריח לא נפגם כל כך כשאר החושים, כי לא נשתמשו בו אז, ועל כן תמצא עד היום חוש הריח רוחני, הנשמה נהנית ממנו ולא הגוף. ואז מקשה בני ישכר את קושיית הצלח שדיברנו מקודם, באמת למה הגמרא צריכה פסוק מיוחד ללמד על ברכת הריח, והוא מסביר, אבל הוא לדעתי, דיידוע שכל עניין הברכה הוא לברר הטוב מן הרע, ש... נתערבו בחטא אדם הראשון בעץ הדעת טוב או הר... והנה כל החושים נסגרו שם, כמו שאמרנו מקודם, ובכולם צריך לברר משהו, אבל חוש הריח לא נפגם כלל. וממילא אין צורך בבירור הזה עם הברכה, ולכן כמשמע לן שהנשמה נהנית מן הריח וממילא צריך לברך. ועוד כיוון שהבושם ההוא דבר מגושם בעולם הזה, בעולם הזה עולם העשייה, כלומר סוף כל סוף יש איזה חפצה שעושה ריח טוב ועליו מברכים, לכן צריך לברך. ופירוש ובאו... לפירוש, הריח בעצם מבטא את הפנימיות, את מה שהנשמה נהנית ממנו ולא הגוף, והרי זו כל משמעותה של הנשמה, שהיא נסתרת בתוך הגוף, ודווקא ברכת הריח היא זאת שמחוברת אל הנשמה, כלומר היא זאת שמחוברת לאותם נושאים פנימיים שנמצאים בשורש הדברים ואותם צריך לחשוף. <אז> ואומר <אז> הבני ישכר דע לך שבאותו שורש אין חטא אין חטא בכלל. הנשמה הפנימית לא הייתה בחטא עץ הדת. ולכן חוש הריח לא היה שם. כי בשורש הדברים, בעומק העומקים, בפנימיות, הכל טוב. הכל מלא באלוקות. וכל החטא אחר כך הוא בלבול. המן מן התורה מניים? אומרת הגמרא בחולין, המן מן התורה מניים? המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו אכלת. נראה משחק מילים, המן, המין, אבל, אבל ברור שזאת הנקודה. המן, זה עכשיו אני אגיד משפטים קשים, בסדר? אבל אני חושב שהם חשובים ערב פורים לדבר אותם. המן מבטא את הדעת, והניצחון על המן הוא חייב איניש בבסומי בסומי עד דלא ידע. אם באמת רוצים להגיע לאותו שורש עמוק וטהור שאין בו חטא, שאין בו בלבול, שאין בו עירוב של דברים אחרים, אז חייב איניש ליביסומי עד דלא ידע. צריך בעזרת חוש הריח, או בעזרת ליביסומי, ושוב, זה, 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 אותו, זה אותה מילה בעברית ובארמית, צריך להגיע לאותו שורש פנימי וטהור של עד דלא ידע. ברגע שמתחילה הדעת, מתחיל גם המן. המין העץ אשר ציוותיך לבלתי יכול ממנו אכלת. ברגע שמתחילה הדעת, מתחילים הבלבולים. ובספר משלי נאמר בפירוש כי ייתן בכוס עינו התהלך במישרים ברגע שאדם קצת שותה קצת עולה למעלה מן הדעת אז הוא מתחיל ללכת ישר מה הכוונה? הרי הפוך לפעמים מי שקצת שותה קצת הולך בזיגזג אבל מה הכוונה התהלך במישרים? שאין יותר עיקולים בעולם לכן, לכן אם שותים לא נוהגים כי יש בכביש סיבוב אבל אתה אומר אני אסע דוך ואני אעבור ולא ראית שיש פנייה לכן חלילה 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 לעלות על ההגה אחרי ששותים כי ייתן בקוס עינו יתהלך במישרים אבל מצד עומק העניין באמת יתהלך במישרים כאשר אתה עולה למעלה מן הדעת אז יש איזושהי ישרות אתה מפסיק עם כל הפיתולים עם כל הפניות האלה של הנחש שכל משמעותו להתפתל כל עניינו כל דרכו זה הפיתולים הללו שהדעת מוליכה אליהם והחי, אביניש לבסומיהם מצליח להגיע למעלה מן הדעת ולכן אני חושב שהסוגיה הזו של ברכת הבשמים והריח מאוד מאוד מתאימה לערב ראש חודש אדם. כי היא מכוונת בדיוק אל אותן נקודות פנימיות, נקודות של טוב, נקודות עומק, שנחשפות כאשר לבסומי, ואז מצליחים לעלות עד דלא ידע. מסיים הבני סחר ואומר שבאמת חוש הריח לא נפגם בחטאו של אדם הראשון, ועל כן משיח צדקנו שהתגלה במהרה בימינו, נאמרה בו דווקא פעולת חוש הריח והריחו ביראת השם. זהו סממן המשיח, שהוא נוגע באותו שורש פנימי, שהוא נוגע באותה נקודה פנימית שלא הייתה בה חטא, שהוא מצליח להגיע למקום שדווקא הנשמה נהנית ממנו. וגם רבי נחמן במקומות רבים מדבר על העניין הזה של ועריכו בירת השם ועל שורש המשיח, אבל בחרתי לסיים כאן דווקא בקטע אחד מליקוטי מהר"ן שמחבר את כל הדברים שדיברנו עליהם עכשיו, על הריח ועל הנשמה, לעוד עבודה אחת מאוד מרכזית והיא עבודת התפילה. אומר רבנו ועיקר התפילה היא מהנשמה. בבחינת כל הנשמה תהלל יה, זה הפסוק שלמדנו היום בברכת הריח. ומשיח מקבל כל התפילות, כי משיח הוא בחינת חותם, בבחינת רוח אפינו משיח השם וכולי, כי יניקת התפילה שהיא מהנשמה, היא מהריח כנ"ל. כלומר, גם אם לא היינו עכשיו בערב ראש חודש אדר, וגם אם לא היינו כבר מתחילים להיערך לחייו, הניש לבסומי עד אלא ידע, גם בלי זה, גם עבודת התפילה שלנו, אומר רבנו, קשורה בדיוק לאותו עניין. אומר רבי נחמן שעבודת התפילה גם היא מחפשת את, אותה, את אותו שורש נשמה שמתעלה מעל לדעת, מעל לפיתולים, הבלבולים, העירוב הזה שיש בין טוב לרע שצריך לזכח אותו ולתקן אותו וזו כל משמעותן של הברכות. צריך בעזרת השם גם בתפילות שלנו לחפש את אותה נקודה פנימית, לחפש את אותה נקודת נשמה, לחפש את אותו אור מיוחד של משיח שנאמר עליו והעריכו ביראת השם ערב טוב לחול.